הבנתי, איזה יופי. לא, לעזור לך. אז הבאת את זה עם הדף הוראות? איך עושים את הדבר הזה? איך? ממש מצא חן. תודה, לא אומר לך. תודה, יש לך אחד, תשחקי עם המשחק. אני יודע. תשחקי עם הצורה. אוי, זה חושב את זה. תראי, כולם מונחים את הדבר. רק לכיוונים. שמה לב. לא, המשולש הוא חייב להיות למויין. די, תראי. כאן, את המשולש. כאן. בואי נגיד משהו אחר רגע, שנייה, כן, עכשיו איך סוגרת? כן. סיימתי. תודה. עכשיו המשימה היא קשה, אנחנו רוצים לבנות את הפירמידה מחדש, בדיוק אותה פירמידה, אותו גודל, אותה צורה, אנחנו משתמשים באותם חלקים, הפעם אנחנו רוצים שלמעלה לא יהיה חלק כהה, אלא שיהיה למעלה גוון בהיר, ולא כהה. בואו נראה אם אנחנו יכולים לעשות. הבנו? כן, הבנתי, אני הבנתי. הופה! כפיים, זה היה זריז, מה זה? זה היה זריז יותר מדי. הופה! שיב אותי בבית, זה בשביל לעזור לו, לא עזור לו. כן, לא, די, לא! איתו, תשים להם את זה באמצע יותר. כן, שים להם את זה באמצע. רגע, רגע, שקי. יופי. הנה! יופי, יופי! כל הכבוד. הצלחתי. יופי, כל הכבוד.